הפעם בסרטון אני רוצה לדבר על האם כדאי לשדרג את האייפון שלכם. אתה לא תדבר, אני אדבר אם כדאי לשדרג. בסדר, בואו נתחיל. היום בשעה 12 בלילה רוב הרשתות הגדולות יתחילו למכור את האייפונים החדשים 11, 11 פרו, 11 פרו מקס. מתחילים המחירים מכ-3,300 שקלים עד ל-7,000 שקלים בהתאם לדגם, ואנחנו נענה לכם על השאלה האם לשדרג את המכשירים מהדגמים הישנים או לא. שנייה לפני שאתה ממשיך, אני מזכיר לכולכם, תעקבו אחרינו ברשתות החברתיות, אנחנו בכל המקומות, כולל ביוטיוב, תעשו לייק, תלחצו על הפעמון, תעשו מה שצריך, אנחנו נשמח. שגם תעקבו אחרי האינסטגרם שלי. תעקבו אחרי האינסטגרם של אביב, כדאי מאוד, יש שם הרבה אקשן. בוא, בסדר, בוא, יודע מה? נתחיל במילה או שתיים, מה זריז, מה התחדש לנו באייפון 11? מצלמות יותר טובות, סוללה יותר טובה, מאבד יותר מהיר, יותר התאימות למים, כנראה אנחנו לא נסחה עם המכשיר, ומצלמת סלפי גם ששודרגה. זה בגדול. אנחנו נציין שזו לא סקירה מלאה, אנחנו רק עונים על שאלה האם לשדרג או לא. מניסיון של 5 ימים רק שיש לנו עם המכשיר, אז זה יחסית בעבר מוגבל, אבל סקירה מלאה עוד תצא. השאלה הראשונה, יש לי אייפון 8. לשדרג גם בערב או לא לשדרג? אם המכשיר עובד כמו שצריך ואין לך בו תקלות והסוללה מספיקה לך, לא, תחכה עוד שנה ל-2020, שם יבוא השדרוג הגדול. אבל אם בכל זאת אתה רוצה להתחדש בסוללה יותר טובה ובמסך יותר גדול, אז אתה יכול לחשוב לשדרג. תתפלא לשמוע, דווקא לא לדגמי הפרו. אוקיי. האייפון 11, שהוא באמת מכשיר נהדר, הוא מחליף את ה-XR, אוקיי? אוקיי? הוא מגיע לך גם עם מסך 6.1 אינץ' וגם עם זוג מצלמות וגם עם סוללה יותר טובה וגם עם סלפי וגם עם... באמת, okay. המחיר שלו משתלם, דווקא הייתי הולך okay. למכשיר הזה. יש לי כמובן טלפונים יותר ישנים מ-8. כדאי לחשוב על זה, אין שום okay. דעת. יש לי מכשיר שקניתי שנה שעברה. XS? כן, 10, אייפון 10. לשדרג שווה? לא, אז אייפון 10 לא. באמת... לא, okay. אייפון 10 הוא מכשיר נהדר, הוא חולק את אותו מסך כמו ה-11 פרו, 5.8 אינץ', שניהם דרך אגב באותה טכנולוגיה. יש לו זוג מצלמות נהדר לאייפון 10, לא צריך לבוא ולשדרג. אלא אם כן, שוב, המכשיר, אתה היום מצלם איתו המון, ואתה באמת עושה המון סלפי, ואתה רוצה שזה יצא יותר טוב, אז אתה יכול לשדרג. אבל אני חושב שעוד פעם, עדיף לחכות ל-2020, שם אמורה לבוא הבשורה הגדולה מאפל. אין לי אייפון בכלל. אני היום בא, יודע מה, יש מבצעים, היום בלילה, בוא, אני רוצה לקנות אייפון. מה לקנות? מה מומלץ? שים לב איך אני מפתיע אותך. רגש אותי. אייפון 8. אפל ממשיכה למכור אותו. ממשיכים למכור אותו. המחיר שלו ירד בסביבות ה-2,100 שקלים. מכשיר נהדר שאפשר לקנות אותו ולהיות איתו לפחות עוד שנתיים. אבל אם בכל זאת בא לך קצת יותר מתקדם ומסך קצת יותר גדול וקצת יותר פיצ'רים, אז האייפון XR משנה שעברה... ה-XR, גם אותו ממשיכים למכור. גם אותו ממשיכים למכור, והמחיר שלו ירד בסביבות ה-2,800-2,900 שקלים. גם זה שיקול אם אתה לא בא בכלל מאפל. וזה ראשונה, לראשונה אתה קונה אייפון, זה שיקול נהדר. אוקיי. אני בכל זאת, אני כן רוצה לשדרג, אבל לא יודע לאיזה לשדרג, לאייפון 11, לפרו, לפרו מקס. מה, אבל זריז, מה הדגשים שאני צריך להסתכל? אוקיי, אז אם יש לך עכשיו אייפון 10 ובכל זאת אתה רוצה לשדרג, אז בחדשים אתה תקבל מצלמה יותר טובה, עוד מצלמה מנוסה. בשלושתה? ב-11 פרו וב-11 פרו מקס. המצלמה יותר טובה בשלושתם, אבל בפרו מקס ובפרו הוסיפו עוד מצלמה. אוקיי. מצלמת הסלפי שודרגה. סוללה מספיקה לעוד הרבה זמן, כ-4 שעות דרך אגב, משימוש ראשוני אני באמת מרגיש את ההבדל. אוקיי. המכשיר יותר מהיר, אבל גם ככה המכשירים הישנים של אפל מהירים, אז לא יודע כמה ירגישו בהבדל. ועוד משהו נחמד, שזה בונוס, בדגמי 11 פרו ובדגמי 11 פרו מקס מגיע מתן מהיר כחלק מהערכה. ככה לסבר את האוזן, מ-0% ל-50% ב-30 דקות. זה מבורך. אוקיי. בדגמי האייפון 11 זה לא מגיע. לא מגיע. אז אוקיי, זה כל אחד והצרכים שלו. לגמרי. מילה קטנה על העדכון מערכת שיצא אתמול. נכון, אז לפני כמה ימים אמרנו לכם לא להתקן ל-iOS 13, כי יש בה באגים. אתמול אפל שחררה את הגרסה 13.1, שפתרה ממש את רוב הבאגים. דרך אגב, גם מי שיש לו מכשירים ישנים, ויעדכן ל-13.1, פתאום יראה איך המכשיר מקבל חיים. חיים או כמו פעם אפל חונקת את המכשיר? לא, היא לא חונקת, הוא יותר מהיר. הוסיפו שם כל מיני מצבים שאנחנו נדבר עליהם בסקירה המלאה. אז אתם אומרים לשדרג? לשדרג.
הערה אחת אני חייב להגיד על המחירים, קיבלנו את כל המחירים מכל הרשתות, מכל מי שהולך למכור את זה היום בלילה, יש פערי מחיר, פעם זה לא היה ככה, כי היו די מחירים מאוד קרובים. אתה יכול למצוא 300 שקלים הבדל בין מחיר. שזה המון, למחיר, אז ההמלצה שלנו, תבדקו ברשתות, תראו מה מקבלים, כי יש כל מיני הטבות, בונוסים והטבות, בונוסים, אחריות נוספת או מה שזה לא היה, אז תעשו שקלים, לא לרוץ אוטומטית איפה שאולי אתם רגילים, תבדקו מחירים מומלץ, ובהזדמנות הזאת נאחל לכולם חג שמח, חג שמח ושנה טובה, שיהיה לנו המון מכשירים חדשים כל הזמן. אתה היית אביב סביון, אני רון פארם על מטר ג'רפה. בבקשה, תגבו אחרי באינסטגרם, יש לי רק 100 עוקבים. חובה, עד לסקירה הבאה תהנו.